לא פקידה ולא טנקיסטית, סרבנית ופמיניסטית. לא פקידה ולא טנקיסטית, סרבנית ופמיניסטית. פה יצאתי משנת שירות בסדרות, ראיתי שם ילדים שגדלים באזור של מלחמה, ראיתי את ההשפעה של זה עליהם, את הפחד, את השנאה שיש לפעמים. הבנתי שאני לא רוצה לקחת חלק, לא לתרום להמשך השנאה והפחד ולא לקחת חלק בכיבוש. המסר של תאיר הוא מסר שבעיקר אומר שאנשים צריכים להטיל ספק בדברים שמלמדים אותם בבית ספר שהם מובן מאליו. אם אתה לא מסכים עם הצבא, למה הדבר ברור מאליו הוא לא פשוט לא להיות בו? למה בכלל לנסות לשנות מבפנים? אני איש ארץ ישראל השלמה, תומך בהחלת ריבונות על יהודה שומרון ועזה, אני אפילו פעיל למען הר הבית, מה שאתם לא רוצים. אבל לצד כל זה, ולמרות שאני מילואימניק פעיל, אני תומך בסרבנות מצפונית, גם של אנשים מהשמאל וגם של אנשים מהימין. בכל מקום שהוא, אנשים ששמדו על המצפון שלהם ועל המוסר שלהם ואמרו עד כאן, אלו אנשים שהפכו את החברה לחברה טובה יותר, שהעלו את הרמה המוסרית שלה לרמה גבוהה יותר. וזה לא משנה אם הם אנשים שהגיעו מהימין או אנשים שהגיעו מהשמאל. כולנו חיים בחברה שמצפה מאיתנו כן ללכת, כן להצטיין בצבא, כרטיס ביקור לחברה הישראלית. זה במידה מסוימת כמו לצאת מהארון, ילד שמצהיר, אני מתנגד לצבא, מתנגד לכיבוש. זאת יציאה מאוד אמיצה מהארון, ואתה מסתכן באובדן חברים ובאובדן מקומות עבודה. אנחנו רק התחלנו להיאבק! תאיר, את ככה, בלשון הציונית, את חלוצה גדולה מאוד. אבל זה חלוצה של שלום ושל שוויון ושל אומץ ושל דוגמה ושל חברות ושל אהבה.